לטאברנרס, ואני גם עושה תוכניות של ילדים, מופיע במסיבות. הטאברנרס בכלל, אתה יודע שאנחנו מנגנים בחתונות, בר מצווה וברית מילה, וגם הלוויות עם תשלום מראש, אז מי שרוצה להזמין, אז... אז אני חושב שהכי טוב יהיה שתצטרף אליהם. כן. ונשמע שיר ש... איזה שיר ציוטי. אני בחרתי אותו מתוך הדיסק. אני החלטתי, כאילו שמעתי את החומר וחשבתי שדווקא בגלל הקטע הזה של הכינור ויש איזו התפתחות מעניינת של השיר הזה, אז בוא נשמע את מרביתו, בסדר? יופי, תודה רבה. בהצלחה רבה, יונתן. Thank you. הסתובבתי בעולם מה עשית? כינרתי פה ושם פגשה אותי אחת ועשתה לי וואי, כינור כזה עוד לא ראיתי הגיעו בחורות מכל האזור כולן שמעו שיש לי כזה כינור זאת אומרת הכינור רק התחלתי לנגן הם לא נתנו לי לגמור מה היו אומרות לי אחרי מופע יחיד? סטרדיווריוס שלי, אתה כינור דליל בעולם רק דבר אחד הוא נתן לי מושלם תנו לי רק כסף תנו לי סולם ותראו איך עם כינור אני מרים את העולם יאה יאה קונדקאים תודה רבה לכם תודה רבה